אוקיי, אנחנו שבועיים לפני ליל הסדר. בעזרת השם. שבועיים, זהו. ממש שבועיים לפני ליל הסדר. יום שני בעוד שבועיים אנחנו כבר נהיה בשעה כזאת לקראת סוף הסדר. כן? סוף הסדר? בשעה כזאת? זה יקרה את הסוף, עכשיו כבר 11:15, כן? כל שלישי. כן, בקיצור, ההכנה לליל הסדר, אחד מהמצוות שאנחנו עושים בתקופה הזאת שלפני הפסח, זה נקרא צדקה למעות חיטים. מה זה מעות? כסף. חיטים זה חיטה. בזמנם, שהכל היה עולם אחר, בלי מכונות, בלי חשמל, בלי כל מה שיש. אז זה היה קשה מאוד לארגן מספיק חיטים כדי לעשות מצות. למה? אדם שהיה רוצה להביא מספיק חיטה כדי לעשות ממנה מצות לכל האורחים בסדר. צריך 3 מצות עבודת יד לכל אחד. קודם כל היה צריך לזרוע את כל החיטים. אחרי שזה גודל, היו צריכים לבוא ולקצוץ את זה עם מגל. היה להם כלי כזה כמו חצי ירח, והיו חותכים אותו ידנית. אחרי שהכל נופל, היו צריכים להביא את הבהמות עם הרגליים שלהם שידרכו על זה, שישפוצצו את הגרעינים כדי שהשחיטה תצא החוצה. למה בהמות? כי איך יעשו? זה לא כמו היום שעושים הכל והמכונה מפרידה וכולי. אז היו עושים את זה בצורה פרימיטיבית. בהמות יש להם רגליים קשות, הם היו הולכים על זה כל היום, זה היה שובר את זה, ואז מה היו עושים? עכשיו איך ירימו את החיטה מתוך המוץ? המוץ זה הקליפות, כן? אז המוץ הוא יותר קל מהחיטה. אז צריכים לחכות שיהיה רוח, וברגע שיש רוח היו מרימים את זה עם כלים כאלו ומעיפים את זה לאוויר, ואז הרוח הייתה מעיפת המוץ והיה נשאר רק הגרגירים. אחרי שהיה נשאר הגרגירים היו אוספים את כולם, אבל היו אוספים את זה עם חול ואבנים. איך עכשיו ינקו את החיטה מכל החולות והאבנים? אז היו שמים את זה בנפות, ככה מסננים את זה, היו מסננים את החול, אחרי זה כל מה ש... כל התהליך, אחרי זה תוכנים את זה, עבודת פרך, עד שבסוף נהיה לך קמח. עכשיו שנהיה לך קמח, אתה שם בפנים מים, ואתה לש את זה כל הזמן, כי אם זה יעמוד 18 דקות, זה יחמיץ. אז כל הזמן צריך ללוש את זה. כל עוד אתה לש, זה לא יחמיץ. אבל אם אתה עוזב את זה עומד 18 דקות, זה מתחיל להתנפח. ברגע שזה התחיל להתנפח, זה נהיה חמץ. כי ההבדל בין לחם למצה, אין שום הבדל. אותם חומרים. רק מה, זה פה תפח, נגיד שעה, הקמח תפח, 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 נהיה כמו בלון, ואז עושים מזה לחם, וזה לא תפח. וכל הזמן לחצו עליו, אז הוא נהיה כמו דיקט. וככה זה המצות, כן? דרך אגב, המצות שהתימנים אוכלים, וככה מסתבר שכל עם ישראל היו בעבר, הן ממש דומות לפיתות עיראקיות. מאוד מאוד דומה, רק קצת יותר קשה ויותר עבה, אבל היה אפשר לחתוך את זה. מה הראיה? כי הבן איש חי כותב באגדה שהוא חי לפני 100 שנה בבגדד, שלפי הקבלה שחותכים את האפיקומן, הכוונה שוברים אותו באמצע, צריך לחתוך אותו בצורה של ו' וד'. המצות שלנו, הדיקטים, הקרקרים האלה, איך אפשר לחתוך? אתה רק לוחץ על זה, זה מתפורר ל4 חלקים. אלא היה, הם היו חותכים את זה ידנית, כמו פיטה. זאת אומרת, זה היה מאוד דומה לפיטה, רק זה היה לחם שלא החמיץ, יותר מרוכז, יותר כבד, והיה קצת יותר קשה לאכילה, זה ההבדל בין חמץ למצה. היום זה כבר נהיה קרקרים, זה כבר נהיה מעדן, כן? לא חשוב, נחזור לעניין. אז אחרי כל זה, אחרי כל העניין הזה, היו סוף סוף עושים את הכל, מנפים את זה, עכשיו צריכים להכין קמח, איך תוכנים את זה? היה להם 2 אבנים עגולות, אחת על גבי השנייה. היו מרימים את האבן העליונה, שמים את כל הגרגירים, סוגרים את האבן ההיא כמו סנדוויץ', ואז החמור היה מחובר עם איזה מקל, אז נקרא ריחיים. הוא היה כל היום הולך מסביב, והשני האבנים האלה הם מתחככות זו בזו, עד שהיה נהיה קמח. אחרי שיש לך קמח, עכשיו אתה מכין בצק, ואז אתה צריך תנור. אז מה היה תנור כמו היום? $2,000, אתה לוחץ על כפתור, מיד נדלק לך 500 מעלות. צריך עכשיו תנור, אז צריכים ללכת לחטוב עצים. לחטוב עצים, חותכים את העצים, וצריך שהעצים יהיו יבשים, לא עצים ככה שהם טריים, שקשה לחתוך אותם, כי הם לחים. עצים יבשים, חותכים אותם, שוברים אותם לחתיכות, זורקים אותם, צריך להביא שמן, להדליק את האש, עד שמדליקים את האש בתוך התנור, ואז היה להם כמו תנורים כאלה, כמו שיש בכל מיני מאפיות בארץ כזה, טבון כזה, מדביקים את זה בפנים, זה ככה היה.
או שהיה להם מגע, שהיו שמים את זה בפנים, וזה היה, זה היה, כך היו מכינים. עכשיו, להכין מצות זה הרבה יותר קשה מלחם. למה? כל רגע צריך לנקות את שערי הבצק. שמת על הלוחות כדי להכניס בתנור, נשאר בצק, חתיכות בצק, שנשברות ונופלות. אם אתה לא מנקה את זה ושוטף את זה כל הזמן, מספיק שחתיכה אחת תחזיק 18 דקות ותתפח, הכל נהיה חמץ. ייצור, זה עבודת פרך. לא סתם היום כל מצה עולה 4 דולר. עבודת יד, מצות שמורות. חתיכת קרקר, שהיום אתה קונה 1,000 קרקר אם לא עולה לך 4 דולר. אתה הולך פה, קונה כזה סקית גדולה, כמה? זה זיל הזול. אבל מצה אחת, למה? כי להכנה שלה זה עבודת פרך. זה לא פשוט. ואיך כל הזמן אחד, כל הזמן לש. השני, כל הזמן יש לו כזה מין גלגל כזה שעושה את החורים. השלישי שם את זה על הלוחות, אחד מכניס את זה בפנים, אחד הופך את זה, אחד מוציא את זה, אחד הורז את זה, הרבה עבודה. חוץ מזה שזה שמורה, מהרגע שזה צמח, עד הרגע שזה נהיה מצות, היה על זה רב שמשגיח על זה כל הזמן, שזה לא יתרטב. כי אם זה היה מתרטב, אז זה מחמיץ. אז זה כבר לא חמץ, זה לא, יש למשל הרבה מצות שהן חמץ. המצות הרגילות שקונים בקופסאות כל השנה, הן לא מצות כשרות לפסח, רק מצות שכתוב עליהן עם השגחה טובה כשר לפסח הן כשרות, האחרות הן חמץ גמור, כמו לחם, כמו קרקרים רגילים. למה? אין בהם את ההקפדה, לכן קופסה כזאת של המצות האלה עולה 2-3 דולר, קופסה שלמה. אבל קופסה של מצות שהיא כשרה לפסח זה כבר 15 דולר. אותו משקל, למה? זה כבר הרבה יותר עבודה, כן? טוב, זה הקדמה קצת לקראת הפסח. אז אחד הדברים שהיו עושים זה נותנים לעניים כסף כדי שיהיה להם לקנות קצת בשביל לעשות לעצמם מצות, כי היה עוני גדול. העניים של פעם זה לא עניים כמו שלהם יש להם 4 טלוויזיות בבית, כן? העניים של פעם חמור לא היה להם אפילו. היו הולכים ימים ולילות בשלג, בקור, זה מה שהיה, כן? אז עכשיו אני אין לו מה לאכול, מה יעשה? אתם יודעים מה, לא צריך ללכת כל כך רחוק. הרב בן ציון אבא שאול זכר צדיק לברכה, שהוא היה לפני נגיד 50 שנה וכולי, אם אפשר להפסיק עם הטלפונים, תודה. אז הרב לפני בערך נגיד 50 שנה, הוא כבר נפטר קרוב ל-20 שנה, 17 שנה, אז בערך לפני 60 שנה, 70 שנה אולי אפילו, שהם היו נערים, הוא היה לומד עם הרב עובדיה יוסף בישיבת פורת יוסף. לא היה כסף לאוטובוס. הרב עובדיה, אבא שלו, היה לו מקולת קטנה, אז קצת היה לו לפעמים קצת כסף לאוטובוס, אז מה הוא היה עושה? כדי שהרב בן ציון ילמד איתו בדרך, כדי לא לבזבז זמן, אז הוא היה משלם על שניהם להגיע לישיבה את האוטובוס, ובחזרה הולכים שעה ברגל ולומדים כל הדרך. הרב עובדיה היה לו זיכרון פנומנלי, הוא זוכר את כל הדף בעל פה, הוא היה מדקלם את הדף, ואז הרב בן ציון היה מוח מחודד, וככה שניהם, זה נקרא סיני ועוקר ערים. מה זה סיני? אחד שיש לו את הידע, שהוא יודע באופן עיוני את כל הדפים, זוכר טוב את כל הנושאים וכו'. ועוקר ערים זה אחד שיכול לחדור פנימה, המוח שלו קודח, נכנס, רואה, מלבן, שם לב לפרטים הקטנים, זה אדם שהוא עמקן, כן? ככה הם היו משלימים זה את זה, שני חכמים גדולים. אבל מה אני מספר? איך נזכרתי בהם פתאום עכשיו? שהוא מספר באחד המקומות, שמעתי, או ששמעתי אותו בדרשה, או שהוא כתוב באיזשהו מקום, שמרוב שהם היו עניים בזמנם, לפעמים 3 ימים לא אכלו. 3 ימים. אנחנו צמים יום כיפור מתעלפים. הבטן של כל הבחורים בישיבה הייתה מקרקרת. הוא אומר, היית שומע בישיבה קרקורים מהבטן של כל התלמידים, מרוב שהיה עוני. אז זה לא כמו היום, העניים של היום, פה עוזרים להם, פה יש אגודה, פה קצת הממשלה. בסופו של דבר שורדים איכשהו, נכון? לא חיים חיי לוקסוס, אבל עדיין שורדים. אבל בכל זאת, מצווה, לא רק שאנחנו נשב ונשמח בחג, שכל העניים יהיה להם גם כן מה לאכול. בסדר, אתה לא רוצה לתת לו ארוחת מלאכים, אבל לכל הפחות שיהיה לו מצון, מרור, חרוסת, מה שצריך לליל הסדר, כן? זה נקרא מצוות מעות חיטים. עכשיו, תדעו לכם דבר אחד. הגמרא אומרת, הייתה פעם, רבי יוחנן בן זכאי הלך פעם ברחוב, הוא רואה נערה יושבת ברחוב ומבקשת צדקה. הוא אמר לה, למה את, איך הגעת למצב הזה? למה? אבא שלה היה
נקדימון בן גוריון. בירושלים היו שלושה עשירים רציניים מאוד בתקופת המצור, שהרומאים עשו מצור על ירושלים להרוס את בית המקדש השני לפני 2000 שנה. 3 שנים הם צרו על ירושלים מסביב לחומות, ואי אפשר היה להכניס אוכל לתוך ירושלים. לא היה אוכל, אין אספקת מזון. ירושלים מוקפת בחומה, והם מסביב לחומה, והם לא יכולים להיכנס, אבל הם גם לא נותנים לצאת, חוץ מלוויות, שהיום מוצאים את הגופות של המתים, שאסור לקבור בירושלים, כי אז היה בית מקדש, כהנים, אסור שיהיה גופות בירושלים. אז ככה, רק לוויות היו מוצאים את הנפטרים, אבל לא נותנים להכניס, אמרו נשב, למה להילחם איתם? הם הרי מבוצרים. הרומאים אמרו, אנחנו נשב עד שהם יכנו, לא יהיה להם אוכל, ולקח 3 שנים, לא האמינו שיקח 3 שנים. אמרו חודש, חודשיים, איך היהודים החזיקו מעמד? היו 3 עשירים שמימנו את כולם. אחד זה כלב סבוע, שאחר כך נהיה חמיב של רבי עקיבא, שביתו רחל התחתנה עם רבי עקיבא. אחד היה זה נקדימון בן גוריון, שגם כן היה עשיר גדול, שבזכותו היה מים לכל העולי הרגל, הוא מסופר עליו כמה מעשיות בגמרא, מרוב שהוא היה בעל חסד וכו'. והשלישי היה איש ציצית הכסת, ככה קראו לו. היה להם ביטויים. למה קראו להם בביטויים? כי הם היו ידועים. למשל כלבה סבוע, מה זה כלבה? כלב. מה זה סבוע? סבע. מה זה כלב, איך עכשיו כלב שבע? כל מי שנכנס אליו רעב כמו כלב יוצא שבע. זה היה הכינוי שהדביקו לו. וזה נקדימון, למה קוראים לו נקדימון? כי שהקדימה, הקדוש ברוך הוא הקדים את החמה בשבילו. מה פירוש? פעם אחת לא היה מים לעולי הרגל, באים מכל הארץ לירושלים, עלייה לרגל בחגים, אין מים. אין גשם, אין מה לשתות, זה לא כמו היום, לוחץ על כפתור, יש לך ברז, מגיע מכל הארץ. אם אין לך במאגרים מים, אנשים אין להם מה לשתות, יכולים להתעלף, מה זה? אין מים, הכל יבש, כל השנה לא יורד גשמים. אז הוא בא לאיזה גוי, אמר לו, אני רוצה לקנות ממך מים. ואמר לו, אני אקנה ממך ככה מים, ואם עד תאריך זה וזה, ירד גשם, ימלא לך את כל הזה. ככה אומר, אני מתחייב לך. והגוי אמר לו, אם לא, אמר לו, אני אתן לך כך וכך כסף, הרבה כסף. הוא ידע, היה לו שם טוב, הוא היה עשיר. באמת, ביום שהגיע לא ירד גשם. אז הגוי כבר היה מבסוט, אומר, וואה, עכשיו אני הולך להתעשר בגדול, לא ירד גשם. פתאום, כמה דקות נהיה חושך, עומד להיות לילה, התחיל גשם. אז הגוי הזה אמר, אז לפני שהתחיל גשם, הגוי שלח לו שליח, שלח לי את הכסף. אמר לו, יש עוד שעה, עוד לא שקיעה, עוד לא נגמר היום. אומר לו, מה, כל העונה לא ירדה טיפת גשם, עכשיו שעה לפני המועד יתחיל גשם? תראה איזה שמש בשמיים, אין ענן אחד. מה עשה? כתוב שהוא התעטף בציצית, נכנס לבית המדרש, התחיל לפקוט לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע שכל מה שהתחייבתי זה בשבילך, שיבוא היהודים לירושלים לעלייה לרגל, איך תבייש אותי ככה, הגוי הזה ייקח לי את כל הכסף. פתאום נעשה נס, התקדרו השמיים העננים, התחיל לרדת גשם. אז הגוי הזה אמר, איחרת את המועד, אני מצטער, כבר היה שקיעה. לא היה כמו בימינו לוחות, יודעים על השנייה מתי זה שקיעה, כל יום בדיוק על השנייה יודעים זריחה ושקיעה. לא, היו משערים לפי מה שרואים בשמש. אומר לו, מה, הגשם התחיל אחרי שנייה חושך. מהר הוא נכנס חזרה לבית המדרש, הוא אומר, ריבונו של עולם, מה הועיל הנס הזה, אם אני עדיין צריך שלם בסוף? יצא לו נס, פתאום השמש יצא מהעננים. אומר לגוי, הנה, אתה רואה, עוד לא הלך היום, לא נגמר היום. וככה הוא ניצל. אז כתוב עליו, שהוא היה הולך ברחוב, היו שמים עליו שטיחים, ככה יקרים, גלגלים, שילך עליהם, ושהוא היה עובר, העניים היו באים, לוקחים את השטיחים, ומזה היו מתפרנסים כל השנה. למה? הוא לא רצה לבייש אותם לתת להם כסף ביד. היו שמים את השטיחים על הרצפה שילך, כי לא היה רצפה כמו היום, היה חול. חול, אבנים, לא, עצים, כל מיני דברים, כן? אז היו שמים לו משטיחים, כי הוא היה עשיר גדול. זה הסיפור איתו. טוב, עברו שנים, רבי יוחנן בן זכאי שנפטר בגיל 120, הוא היה נשיא ישראל בזמן חורבן בית שני. יום אחד הוא הולך עם תלמידיו ברחוב, הוא רואה איזה אחת, מלקטת חיטים מגללים של חמורים. חמור עכשיו אכל בשדה חיטה. חיטה זה גרעינים קשים, זה לא מתעכל.
אם לא תחנת את זה, זה נשאר גרגירים. זה לא מתעכל. זה כמו אבן, זה כמו לאכול אבנים קטנות. בקיצור, הוא רואה שהיא לוקחת את הצועה היבשה, לא עלינו, תראו איזה עוני היה. לא היה מה לאכול. היא מוציאה ממהם את החיטים, ככה שוטפת את זה ואוכלת. את הגרגירי חיטה. אז אמר לה, מה קרה לכסף של אבא שלך? אז היא אמרה לו, הכל הלך. אומר, ומה קרה לכסף של חמיך? החמיך גם היה עשיר. עשירים מתחתנים עם עשירים. אמרה, בא הכסף של אבא שלי ואכל את הכסף שלו גם. הכל הלך. אחרי כל הדיון, מה המסקנה? שכמה שהוא נתן צדקה, לפי הכמויות שהיה לו כסף, זה לא היה מספיק. אתם שומעים כזה דבר? כמה שהכיל שלוש שנים, נתן אוכל בחינם לכולם, בסוף עשו לו חשבון כמה הוא הרוויח בחיים, וכמה הוא נתן, ויצא שהוא לא נתן לפי מה שהשם דרש, והלך כל הכסף שלו. כמה צריכים להיזהר בצדקה? אני אתן לכם כמה דברים שאדם צריך להיות, לשים אליהם לב, לא... הרבה אנשים, הנה, תראו, אני אתן לכם כמה דוגמאות. איך הוא קיבל את זה, רבי יוחנן? אז רבי יוחנן ראה אותה, היא מבקשת צדקה. היא מקבצת נדבות. איך הוא הבין שבגלל הצדקה? לא, הוא שאל אותה, איפה הכסף של אבא שלך? אז היא אמרה, הכל הלך. אז בכל הסוגיה בגמרא, יצא מכל זה באמת, שכל מה שהיא נתן, היא אמרה, לא נתן מספיק לפי יכולתו. שומעים, עכשיו, מה למדנו מהגמרא הזאת? שאם יש כללה על כסף של בן אדם אחד, ואתה משקיע אצלו ונהיה שותף אצלו, אפילו שהכסף שלך מבורך ונקי, הכללה שלו באה על הכסף שלך. איך אומרים? זה מדבק. זה מה שהיא ענתה לו. וזה מובא בתלמוד, סימן שזה אמת. בא הכסף של זה, והרס את הכסף של זה. זאת אומרת, שאל על, טוב, אבא שלך לא נתן מספיק, אבל מה עם חמיך? אז היא אמרה, שרגע שחמין, נהיינו משפחה אחת שותפות בביזנס, בא הכסף של אבא שלי ואכל את הכסף של חמי, והנה הגענו למצב כזה. ברוך אתה, אדוני, נכון, שהכל נהיה בדברו. טוב, נתקדם הלאה. הגמרא אומרת ככה, לעולם ישליש אדם מעותיו, מעות זה כסף. ישליש, זה הכוונה, יחלק לשלושה שלישים, כן? מה זה ישליש? הכוונה, שליש מתוך הכסף שלו הוא ישקיע בנדלן. הוא בא על אדם שיש לו כסף, כן? אם אדם שיש לו כסף, אז אומרים לו שליש ישקיע בנדלן. שליש בסחורה, קונה ומוכר, נגיד יעלומים, סחורות, מסחר רגיל. ושליש תמיד ישיר אצל עצמו לשעת צרה. שומעים? זה גמרא, זה לא איזה סתם עצה של מומחה לעסקים. למה צריך לחלק את המעות ככה? למה? אם תשקיע את כל הכסף שלך בנדלן, נגיד שאתה מרוויח 30% על הכסף שלך, שזה רווח עצום. השקעת מיליון, סוף השנה 1,300,000. הכנסה יפה מאוד. אבל מה קורה? פתאום באמצע השנה אתה עכשיו צריך איזה 20,000 דולר דחוף. המכונית שלך התפרקה, אתה צריך עכשיו, הבן שלך מתחתן, אתה חייב מהר עכשיו לארגן כסף, אין, עכשיו הכל מושקע בנדלן, אין לך כסף. אז מה קורה? אתה צריך להתחיל לקבל הלוואות, שוחטים אותך. אפילו שיש לך בניין שווה 20 מיליון דולר, אני אתן לכם מעשה ששמעתי אתמול. יש איזה אחד, פרסי אחד, עשיר מאוד, בחור מתוק מדבש וגם צדיק גדול. ממש בן אדם טוב, בעל צדקה והכל. אז הוא בנה את עצמו במשך שנים, עבד בנדלן, היה לו מזל, הוא קנה כמה בניינים בזמן שהיה בזול מאוד במנהטן בתקופת השפל, ופתאום הכל התחיל לעלות, והכל נהיה שווה פי 10, פי 20, והוא נהיה טייקון. עכשיו מה קרה? אחד הפעמים הוא עכשיו הלך לקנות בניין של 50 מיליון דולר. הבנק ביקש ממנו לשים 10 מיליון דולר מקדמה. ועוד 80 מיליון, ו-40 מיליון משכנתה. עכשיו, מה זה משכנתה 40 מיליון? עולה לך, נגיד, אני יודע מה, 50-100 אלף דולר בחודש, לא משנה, אבל יש לך דיירים, זה בניין של 50 מיליון דולר, יש שם עשרות, אם לא מאות דיירים שעולים שכר דירה. זה מכסה את המשכנתה, ועוד נשאר לך רווח. אבל אתה צריך לשים מקדמה. עכשיו, הוא שם מקדמה, ופתאום הבנק לא נותן לו את ההלוואה.
והיה לו תאריך, שעד התאריך הזה, אם הוא לא, אם הוא לא קונה את הבניין, הוא מפסיד את ההשקעה שלו. למה? נתנו לו את הבניין במחיר טוב, יחסית לאותם זמן, אבל הוא לא שיער בכלל שיעשו לו בעיה לקבל את המשכנתא. פתאום בעיות וזה. יומיים, הבן אדם עומד להתמוטט. עכשיו תבינו, אם הוא מפסיד את ה-10 מיליון האלה, הוא מתמוטט גם בשאר הנכסים שלו, כי זה לא דבר פשוט להביא מהכיס 10 מיליון. אז מה קרה? יומיים לפני שפג התוקף, שהוא עומד להפסיד את הכסף, נס קרה. זה שסירב לאשר לו את ההלוואה, לא יודע מה קרה, או שהוא מת, או שפיטרו אותו, הביאו מישהו אחר במקומו, בן אדם אחר באותו תפקיד, הוא פנה, התקשר, אומרים, מחליפים אותו, הוא הלך, בא מישהו חדש במקומו, מיד הוא טלפן אליו, אומר לו, אני כך וכך המצב וזה, אמר, תן לי לבדוק, בדקת, הכל, אומר, אני לא מבין למה לא ישרו לך. מיד נתן לו את האישור, שלחו מכתב, הוא קנה את הבניין והוא ניצל. עכשיו בוא נגיד שלא היה ניצל. כל הכסף שלך מושקע בנדלן, זה הטעות שהוא עשה, אם הוא היה יודע את הגמרא הזאת, הוא היה אולי, הוא היה מקלקל לצעדיו אחר. אם לא היה קורה לו הנס הזה שהוא היה מתחלף, הוא היה מפסיד את הכל. למה? הוא היה צריך עכשיו כסף, אין לו כסף, אין לו לחיות, לא היה לו לחיות. אני לא אשכח את זה שמישהו דיבר איתו, לתת איזו תרומה של כמה מאוד דולר. אף אחד לא יודע את מצבו. רואים שהוא חי בבית ונוסע במכוניות פאר. חשבים איזה עשיר. תכלס מציאות לא היה לו אלפי דולרים בכיס. בשביל דברים של יום יום. מה רואים מפה? שאדם משקיע את כל כספו בנדלן, זה סכנה גדולה מאוד. עד משליש מהנכסים, מהכסף הכולל שלך, להשקיע. למה קוראים לזה נדלן? זה ראשי תיבות. נכסי דלא ניידה, נכסים שהם לא ניידים, שאי אפשר להזיז אותם ממקום למקום, אתה תקוע איתם, אתה לא יכול, עכשיו יש לך יהלומים, באת לשוק א', אף אחד לא קונה, לא סוף העולם, אתה סוגר את הבסטה, עובר לשוק אחר, בניין מה תעשה? הבית שלך פה, אם אין פה קונים, נתקעת לכל החיים, אין קונים על הבית, ויש לך רכבת מעל הבית, בנו. אף אחד לא רוצה. מה תעשה עכשיו? תרים את הבית, תעביר אותו למקום שקט? אין לך מה לעשות. דרך אגב, אתם יודעים, גם זה אפשרי. היום בימינו הכל אפשרי. תל אביב. לא, תל אביב. הזיזו בניין של מעל 50 קומות במנהטן בלוק שלם. מה? ב-42 סטריט. איך הזיזו מקום? הזיזו בניין, חופרים את היסודות עמוק עמוק, מביאים כל מיני מנופים, זה עולה מיליונים של דולרים. מזיזים אותו מטר מטר, זה לא דבר פשוט. לאט לאט, לאט לאט, ואז שוקעים אותו חזרה. מיומנות רצינית מאוד, זה לא דבר פשוט. אני מסביר לכם, תראה, אני אסביר לכם, מה זה בניין? בניין יש לו יסודות, נכון? היסודות זה עמודים ששקועים עשרות מטרים בתוך האדמה. ככל שהבניין יותר גבוה, צריך להיות יותר רחב, וצריך להיות יותר עמוק, ויותר עמודים, הכל מחושב. עכשיו, מה קורה אם אתה חופר 50 מטר בתוך האדמה? נגיד שהיסודות זה 10 מטר בתוך האדמה, או 15 מטר. אבל אם אתה חופר את כל האדמה, ואתה מרים את זה בצורה כזאת, בצורה כזאת, כמו שאתם אומרים, גלגלים, עם מנופים, כל מיני שיטות, אתה מרים את הכל. עם האדמה, מרים את זה ומוריד את זה ומשקיע את זה במקום אחר. זה נכון שזה נשמע דמיונות, אבל תבדקו, שיזיזו במנהטן בניין כזה. לפני הרבה שנים, 15 שנה, היו צריכים להזיז שם איזה בניין. איך אני נודע לי מזה? פעם אחת התארחתי בשבת אצל הסורים בברוקלין, קהילה של סורים ולבנונים מאוד עשירים. ושם היה להם בית כנסת של 2 מיליון דולר אז. היום, אם זה היה היום, הוא כבר היה שווה 5 מיליון. לפי הערך של היום. ואז אומר לי שם הגבאי, בסעודה שלישית, היה צפוף, לא היה מספיק מקום לכולם לשבת. אמרתי לו, וואו, איזה צפיפות יש פה. אומר לי, לא, לא, לא עוד הרבה זמן. אנחנו מורידים את הבניין ובונים בית כנסת חדש. אני שואל אותו, איפה יש מקום? איפה תבנה? בסדר, תוריד את הבניין הזה, נראה הכל מפואר, שיש, בניין פאר. נגיד תוריד אותו. אומר לי, אל תדאג. הבית ממול קנינו מימין, הבית משמאל קנינו, מורידים את שני הבתים, מורידים את בית הכנסת ובונים פי 3 ברוחב. אומר לי, אתה רוצה לשמוע את הסיפור? אני אומר לו, כן. אומר לי, יש כאן איזה אחד, מצביע לי על איזה אחד בשם ססון. איזה יהודי עיראקי דווקא, לא סורי, אבל עיראקי אותו סגנון.
כי שהוא יבואן גדול מסין, לא יודע בדיוק מה העסקים שלו. יום אחד נמאס לו שהבית כנסת קטן, הוא בא לגוי שגר ליד הבית הכנסת, דופק לו בדלת, היה לו את בית מצ'וקמק שווה 400 אלף דולר. דופק לו בדלת, אומר לו, שלום אדוני, אני באתי לקנות את הבית שלך. אומר לו הגוי, הבית לא למחירה. אומר לו, כל דבר יש לו מחיר. הבית שלך שווה 400, אני מוכן לתת לך 500. מה, אתה הרווחת 100 אלף יותר. אז הגוי אמר לו, אני לא תכננתי לעבור, מצטער. ישר אמר לו 600. הגוי קלט שיש לו עסק עם טייקון. הוא אומר לו, אני מצטער, הבית לא למחירה. אמר לו, תשמע, אני אגיד לך עכשיו מחיר, אל תגיד לי לא. מיליון דולר ואתה חייב לצאת מהר אבל. אומר לו הגוי, מצטער. לא, לא, לא מסכים. הוא השתגע, אומר, תראה איזה גוי אגוז. אגוז הגוי הזה. בסוף אמר לו, טוב, אני עכשיו אומר מחיר אחרון, אבל זה באמת אחרון. אתה אומר לי, לא, אני יוצא פה מהדלת, אין יותר, אני לא אקנה ממך את הבית. הוא אומר לו, 2 מיליון ואתה יוצא מהבית תוך שבוע. הגוי ככה עושה את עצמו, אומר, בסדר, 2 מיליון אני יוצא. הוא טוב. זה גוי כנראה היה זקן, לא ממהר לאף מקום להתחיל עכשיו לעבור דירה. אבל שהוא הבין את הפוטנציאל, טוב, אחרי זה למחרת הוא בא לבית שלה מצד שמאל, אומר לו הגוי ההוא, תשמע, לא צריך הרבה לדבר, תן לי מה שנתת לזה, אני יוצא תוך שבוע. אמר לו דיל, שילם לזה 2 מיליון, שילם לזה 2 מיליון, הוציא את שניהם, הוריד את הבתים. בית כנסת הזה, בנו אותו ב2 מיליון, כולו שיש איטלקי, מראות, שנדל, הורידו את כולו. עכשיו, למה נזכרתי בסיפור הזה? שאני אמרתי לו, אנחנו במונץ יש לנו בית כנסת מצ'וקמת, מזילות, גרים מעלינו החסידים, רעשים, כל כיסא שמזיזים באמצע התפילה שומעים. אני אומר לו, תאר לך אם היה אפשר להרים את בית הכנסת הזה ככה, להסיע אותו עד למונסי, להוריד אותו במקום איפה שאנחנו, יש לנו אדמה, אבל אין... אומר לי, אפשר. אומר לי, זה יעלה הון, יעלה יותר מהרוס אותו, כן? אבל זה אפשרי. אמרתי לו, מה זאת אומרת אפשר? ואז הוא סיפר לי על הבניין הזה במנהטן. מה, לא שמעת שהזיזו בניין במנהטן בלוק שלם? הוא סיפר לי על זה. אותו, הוא איש עסקים שעובד במנהטן. וככה הבנתי שיש מציאות כזו שאפשר להזיז אפילו בניינים. עד כדי כך. טוב, נתקדם הלאה. לעולם ישליש אדם מעותיו, כן? ושליש בנדלן, שליש בסחורה. קונה, מוכר, אז כל הזמן נכנס כסף. ושליש, אף פעם, למה? אני אסביר לכם מה היצר הרע של אנשי עסקים. אדם שהוא פועל, אין לו יצר הרע גדול, הוא מרוויח $1,000 בשבוע, שם מקבל את הכסף, מבזבז אותו, שבוע הבא עוד 1,000, ככה הוא חי. עד שמפטרים אותו, איך אומרים, הוא על הפנים. אבל כל עוד יש לו הכנסה, מה שנכנס, הוא מבזבז, לפעמים הוא קצת חוסך, זהו. אבל אדם שמגלגל הרבה כספים, מה קורה? אם הוא משקיע את הכסף בנדלן והוא רואה שהוא מרוויח 30% על הכסף, אז העיניים שלו נפתחות. אז הוא אומר, מה, לא חבל עכשיו שוכב לי שליש מהכסף בחשבון בנק? לא נותנים לי אפילו 1% על הכסף בשנה. אני עכשיו אשקיע אותו באיזה פרויקט נדלן חדש, אני עוד 30% ירוויח. יש עסקאות, זה לא שאין. אז הוא אומר, תראה, שמתי מיליון, תוך שנה נהיה 1,300,000. אני יכול עכשיו לשים עוד מיליון ועוד מיליון, אז במקום שיש 1,300,000, יהיה 2,600,000. אז אני כל הזמן, כל הזמן הכסף יהיה מושקע, אז ככה אני אגדל יותר מהר, כי זה כדור שלג. לא חבל כסף שוכב בחשבון עומד? אני מפסיד הכנסה. מה הבעיה בזה? שני בעיות. בעיה אחת, קודם כל זה לא נכון, כי הקדוש ברוך הוא לא מחליט כמה תרוויח לפי כמה תשקיע. הקדוש ברוך הוא בראש השנה מחליט כמה תרוויח אחרי כל ההוצאות נטו, וזהו, בין בתשקיע, בין בלא תשקיע פרוטה, בין בתלך לעבוד, בין בלא תלך לעבוד, בין בתשב ללמוד, בין חצי יום תלמד, חצי יום תעבוד, זה לא משנה, השם החליט כמה אתה מרוויח, זה מה שתרוויח, לא יעזור לך, אתה יכול להרוג את עצמך, תשקיע בכל העולם, תרוץ, תשקיע, תעבוד שעות נוספות, יבוא גנב אחד, ינקה לך את כל העודף. ממה שהשם החליט. בדרך הטבע תרוויח. תשקיע, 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 פתאום גנב אחד, או איזה כמה דיירים לא משלמים שכר דירה, אכלו לך את כל הרווח הנוסף. אז באמת, גם הרווחת 30%. חשבת שתרוויח כפול.
אבל פה היה תרקלות, טעונות, זה, מס הכנסה, דברים לא צפויים. בסופו של דבר זה מתיישר על מה שהשם רצה. זה לא יעזור לך כלום. אנחנו יכולים לעשות 1001 השתדלויות, מסקנה סופית, תרוויח מה שהשם רצה. צריך רק להאמין בהשם, להתפלל, וזהו. ויותר מזה לא צריך יותר לעשות, כן? קצת להשתדל, זהו. אז מה קורה? זה דבר ראשון. דבר שני, מה קורה? עכשיו שכל הכסף שלך מושקע, אתה מגלגל, מרוויח, נראה שהכל טוב. ואז מה קורה פתאום? פתאום אתה זקוק לכסף ואין לך אותו, ואז אתה צריך לשלם ריביות רצח בשוק האפור. הורגים אותך. 6% בשבוע, אני מכיר אנשים שנתקעו. אנשים שיש להם בניינים, התחילו לשלם סכומים אסטרונומיים, כי הם היו צריכים כסף מזומן, ניתוח, רופא, דבר לא צפוי, איזה מישהו טבע אותם, הם היו חייבים שלם, הבית משפט פסק נגדם, קיבלו כנס, דברים לא צפויים. ומכאן התחילה ההתמוטטות שלהם. והעסקים של מיליונים ירדו לתמיון. לכן אסור, איך אומרים בארץ, עיניים גדולות. אסור להיות חמדן. שליש בנדלן. שליש בסחורות, כי זה כל הזמן מוכרים, קונים, מוכרים, קונים, אז כל הזמן נכנס כסף. ושליש לא נוגעים בו. לשעת צרה. חס וחלילה פתאום יש צרה, אתה לא צריך לקבל הלוואות ולהתחנן לאנשים. אל תפתחו בנדיבים. ובן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו, ישוב לאדמתו. הפלא יועץ מביא דוגמה, זה מופיע בספר שלו אורות אלים, רבי אליעזר פפו הקדוש. תשמעו מה הוא כותב. הוא אומר, בעינינו, ראינו, בעינינו, זה היה, הוא היה גר בבולגריה, הוא קבור בבולגריה. הוא אומר, בעינינו, ראינו מה שקרה, תראו מה קרה. אדם השקיע, עכשיו לפני שאני מספר לכם את הסיפור, אני רק צריך לחדד עוד נקודה. שאדם כבר משקיע בנכסים, לא ישקיע את כל הנכסים שלו בסל אחד. יפזר את זה. מה הפירוש? אם דוגמה יש לך פרויקט שצריך 10 מיליון דולר השקעה, או 3 פרויקטים שכל אחד צריך 3 מיליון ומשהו. מה עדיף? עדיף 3. למה? אם אחד נפל, לפחות השניים האחרים ממשיכים להניב לך אוכל. אם עכשיו אתה משקיע הכל בסל אחד והוא נפל, נמחקת. אז עדיף לפזר את זה. גם בהלוואות, גם בהשקעות, כל מה שבן אדם עושה, כמה שהוא יותר מפזר את עצמו, אז נגיד פה הוא נפל, שם הוא נפל, אבל עדיין יש לו את העסקים האחרים שממשיכים להניב. זה קורה לכל האנשי עסקים, אין אחד שאף פעם לא מפסיד. משקיעים בהרבה מקומות, ופה מפסידים, פה מפסידים, אבל בסך הכל הכללים מרוויחים. אבל אם אדם שם את כל יעבו על השקעה אחת, כמו מניה אחת, כל הכסף שלו על מניה אחת, אז מה קורה? אם עלתה, אז בסדר, אז הוא נהיה עשיר כקורח. אבל יש את הסיכוי שהיא תיפול ואז הוא נמחק. אז הוא מביא דוגמה, פלא יועץ, ככה הוא כותב, תראו. ראינו בעינינו, בעיר הזאת, שראי, זה השם של העיר, שראיתה שרתי במדינות, זאת אומרת הייתה ניו יורק של המדינות מבחינת ביזנס, ועתה ירדה לתמיון, תמוטטה כלכלית. מה? סיבת הירידה היה שכאשר נתעורר עסק הקהווי, קפה, מסחר של קפה, היו מרוויחים בו און רב. קפה זה שוק הסחורות, זה נקרא commodities. מוכרים סוכר, מוכרים טירס, מוכרים קפה, מוכרים כל מיני דברים. ויש לזה ערך, כמו מחיר חבית נפט. יש שוק הסחורות, לפי היצע וביקוש. חוץ מזה יש בזה הרבה בלוף גם. למשל, יש אנשים שיש להם המון המון כסף. בדרך כלל זה ממשלות. הם רוצים להעלות מחיר של מוצר מסוים, הם קונים בבורסה כמו מטורפים. ואז כולם נכנסים ללחץ. אומרים, וואה, תראה, כל יום זה עולה. אז כולם מתחילים לקנות לפני שיהיה עוד חודש כפול. ואז מה קורה? עולה, ואז יש להם נתח עצום במכה, הם מוכרים הכל, זה מתמוטט. כולם נמחקים. ואז כולם ממהרים למחור, מוכרים בזול, ואז הם קונים חזרה את הכל, וגם הם מפזרים כל מיני חדשות שקריות בשוק. יש להם קשרים בתקשורת. הם אומרים, למשל, עומדים להפציץ את איראן. למחרת נפט עולה 2% או 4%. למה? כי כבר הם יודעים, יפציצו את איראן, יהיה מחסור של נפט. אז הנה, אז ישר עולה השוק. עכשיו זה הכל בלוף. לפני שהודיעו ומפציצים את איראן, אלה שמודיעים כבר שולחים את הסוכנים שלהם לקנות להם הרבה הרבה נפט בשוק.
מחר הוא אומר בחדשות, אנחנו שוקלים מאוד להפציץ את איראן, המניה עולה 7% של הנפט. אחרי זה הוא מוכר, אומר לעת עתה, אנחנו מעדיפים פתרון דיפלומטי. עוברים חודשיים, עוד פעם צריכים כסף, עוד פעם מפיצים איזה שמועה, ככה זה. איך משפחת בוש נהיו מיליארדרים? ככה מהשוק. קשרים של טקסס עם הנפט, עם הערבים. משפחת מה? משפחת בוש. כן? וכולי, זה רק דוגמה. והשני, צ'ייני, נהיה מיליארדר מעסקי נשק. מחירות של נשק בין מדינות, יש להם קשרים. הם ידעו איפה למכור וכולי. ויש דרך אגב הרבה גנרלים ישראלים שגם כן נהיו עשירים ככורח, שמכרו כל מיני שירותי הבטחה בכל העולם. ניצלו, כן? עכשיו למשל, הרבה פעמים שבן אדם רוצה לעשות כסף, והוא מציע שירותי הבטחה במדינה מסוימת, והם מסרבים. מה הוא עושה? הוא עושה איזה 2-3 פיגועים. הוא היה גנרל גדול, יש לו קשרים בכל העולם, מרגלים בכל העולם. הוא מציע לאיזה מרגל קצת כסף, אומר, תפוצץ איזה חנות קולבו. תן לך $1,000,000. הוא יודע עכשיו. איך שמתפוצץ את החנות, מה היה הדבר הראשון שהם עושים? מתקשרים חזרה לגנרל הישראלי, ג'נרל אייזיק, מהר מהר תבוא לפגישה, ראש ממשלה רוצה לפגוש אותך. ישר הוא מוכר לו שירותים ב-$30-40 מיליון, מה זה המיליון שהוא השקיע? למה זה מלא בבלופים? כמובן, אני נותן לכם רק דוגמאות, אבל ככה זה עובד. הנה, עכשיו תפסו את ראש הממשלה לשעבר, רצו לקדם פרויקט הולילנד בירושלים, שנכנסים, יש בניינים יפים, ענקיים, זה היה אמור להיות פי ארבע יותר גדול. אבל בית משפט עצר את זה. זה היה אמור להיות פי ארבע. איך זה אמור להיות פי ארבע? הרי זה לא יכול בחיים לקבל אישור מעיריית ירושלים. חברו ראש הממשלה וראש העיר של ירושלים, וכל מיני אנשים במשרד השיכון, כל מיני אנשים שיש להם אינטרס, הקבלן וכו', התחילו לשחד, הראש ממשלה העלים פה, והוא קיבל כסף, והראש העיר וכו', ובנו את הפרויקט המפלצתי. אז היום הם נתפסו, והיום הם קיבלו גזר דין היום, כלומר, פסק דין, שהם אשמים, כמעט מתוך ה-16-13 נמצאו אשמים, שלושה נמצאו לא אשמים, לא בגלל שהם לא אשמים, מחוסר הוכחות, לא הצליחו למצוא נגדם מספיק הוכחות, אבל זה היה כנופיה. מה אתם רואים? שהשחיתות מגיעה, וזה דרך אגב, זה בכל העולם, זה לא רק בישראל, עד לראש ממשלה ולנשיא. הנה ארדואן בטורקיה, עכשיו גידלו אותו במיליארדים של דולרים שחיתויות. עמד לקנות אי, אתם לא מבינים מה הולך פה, אתם צריכים להבין. יש להם, לגנרלים האלו, למשל, אתן לכם דוגמה. בזמנו, יום אחד, גנרל אריק שרון, שהיה גיבור מלחמה, יום אחד הוא משתחרר מהצבא, שנה, שנתיים אחרי, קונה בית ב-$10 מיליון, חוות השקמים. ככה, דונמים, דונמים, דונמים. איך מלהיות קצין בקבע שמקבל כמה אלפי דולרים בחודש, איך תוך שנתיים בן אדם כבר שווה $20-30 מיליון. אותו דבר אהוד ברק, קנה דירה ב-$15 מיליון. איך פתאום? פשוט מאוד. יש להם את הקשרים, הם יודעים איפה, ויש אנשים שמאכילים אותם כל הזמן מהצד, עוד בזמן שהם היו בצבא. זה לא ברגע. למשל, אני אתן לכם דוגמה. אני פעם דיברתי עם איזה גנרל אחד. הוא כמובן הכחיש, אבל זה כבר היה ברור מהשיחה שככה זה עובד. נגיד שאתה עובד במשרד הביטחון, שליח של מדינת ישראל, שולחים אותך לחוץ לארץ. פה באמריקה יש חברות של נשק, מוכרים מטוסים, מוכרים וכו'. עכשיו יש מטוסים שהם ברמה זהה. זה מטוס טוב, זה מטוס טוב, זה רובה טוב, זה רובה טוב. ההבדלים הם קלושים, שניהם טובים לצבא. איזה מהם אתה מחליט לקנות? אתה הקניין, אתה חותם, אתה צריך לחתום, להחליט איזה. אתה שר הביטחון, אתה הרמטכ"ל, אתה אחד מהמבינים בנשק. איזה מהם תקנה? מי שישחד אותך ביותר כסף מהחברות האלה. זה דבר ידוע, זה אפילו לא מתביישים להחביא את זה. החברה הזאת יציעו לך 10 מיליון שוחד, ואלה יציעו רק 8 מיליון. אתה אומר לצבא, צריכים לקנות את המוצר הזה מאלה. ככה זה עובד. אז יום אחד הם משתחררים מהצבא, הם כבר שווים הון של כסף. כסף הוא לא במדינה, כסף הוא מוחבא בכל מיני מדינות, או מדינות עולם שלישי, בקריבים, בשוויץ, זה גם לא על שמם, זה חברות קש. זה לא יאומן מה שקורה. אם אדם היה יודע כמה שחיתות יש בעולם,
אף אחד לא רוצה לחיות יותר. אבל דרך אגב, השחיתות היא לא רק אצל אנשים חילונים וגויים. השחיתות הגיעה לכל בני האדם, נוצרים דתיים, יהודים דתיים, מוסלמים דתיים, כבר אין הבדלים כמעט. למה? אתן לכם דוגמה שנתתי לפני כמה שנים. תאר לך שיש בחור ישיבה אברך, מקבל $500 לחודש מהישיבה המשכורת. יום אחד, שס מקבלים 17 מנדטים, אומרים לו, אדוני, אנחנו רוצים להציע לך תפקיד סגן שר. אין לנו מספיק אנשים. בוא תהיה, תצטרף לשם. הוא אומר, בבקשה, יופי, מזכורת, חבר כנסת, מה רע, קבל מזכורת לכל החיים. מיד הוא רץ. עכשיו הוא יושב באיזה, נגיד, משרד התחבורה. מה התפקיד שלו? הוא אחראי על ההסעות של בתי ספר. עכשיו, זה לא בית ספר אחד או שניים, זה 50, 100 בתי ספר, רשת. הוא צריך עכשיו להחליט איזה חברת אוטובוסים פרטית תסיע את הילדים כל השנה לבתי הספר. שומעים? עכשיו יש נגיד מכרז, 5 חברות מתחרות על המכרז. שיש מכרז קשה לרמות, למה עושים כמו באוקשן, מחירה פומבית, מי שמציע את המחיר הכי זול הוא אמור לקבל. הבעיה שהרבה פעמים לא עושים מכרז, תחת לשולחן סוגרים, זה הכי זול. למה זה הכי זול? אני אתן לכם דוגמה גם איך עושים את המכרזים. לפעמים כל אחד מגיש את ההצעה שלו בלי לדעת כמה אחרים נותנים. ואז מה קורה? כל אחד מאמר, אחד כותב $50,000 בחודש, הסעות. השני אומר 60, זה אומר 40. כל אחד כותב מה שווה לו. ואז משווים בכל ההצעות, אומרים לו, אתה קיבלת את העבודה. עכשיו מה קורה? אם אתה לא אדם ישר, עכשיו אתה כבר יודע מי זכה, אבל מפרסמים את זה רק עוד שבוע. אתה מתקשר לזה שהפסיד, ואומר לו, תשמע, ההצעה שלך היא הכי יקרה מכולם. אבל אני יכול לדאוג שאתה תקבל את ההצעה. תוריד כך וכך מהמחיר, תיתן לי כך וכך כל חודש, זה והעסקה היא שלך. בתוך שנייה, מאברך אני שאין לו מה לאכול, תוך שנה הוא נהיה מיליונר. מגיעים לו כספים בלי סוף, הרי תפסו כמה, ישבו בכלא. הבנתם מה קורה פה? אז זה הבעיה, אי אפשר לעמוד בניסיונות. זה רק אנשים שהם סופר סופר ישרים, יכולים לעמוד בכאלה ניסיונות. למה? במיוחד שבן אדם אני. מילא אחד בא מבית של אבא מיליונר, גדל עשיר, משחדים אותו בכסף, לא תמיד זה עובד. אבל אחד שגדל אני, פתאום נהיה חבר כנסת, ומציעים לו כל מיני פרויקטים וכספים מתחת השולחן, הוא לא יכול לעמוד בניסיונות. טוב, נחזור לעניין, אז הוא מביא דוגמה על הקפה. עלו הקפה, עלה מחירי הקפה. כל יום היה עולה, היה כנראה מחסור של קפה בעולם, כל יום מחירי הקפה היו עולים. יום אחד מה קרה? שומעים? היהודים התחילו להלוות מהבנקים של הגויים בריבית כדי לקנות קפה. אמרו, מה, אני משלם 10% ריבית לשנה, ואני מרוויח 50% על הקפה. שווה לי. התחילו לקחת הלוואות, ואז פתאום מחירי הקפה תוך חודש התמוטטו, וכל העושר של כל היהודים עבד. לא רק של היהודים, אבל היהודים נמחקו. ומצאום רעות רבות וצרות. ומי שקיים דברי חכמים, לא השקיע את כל הכסף שלו בסל אחד. קפה עולה, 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 יפה מאוד. אבל אני שם רק שליש בקפה, לא יותר. עכשיו, אני מפזר בדברים אחרים. כן? לא היה בהול להתעשר מהר. אין לו סבלנות, רוצה תוך שנה להיות מיליארדר. אמר, עדיף לפזר את ההשקעות וכו'. לא בא לידי עניות. איך אומרים החילונים? צוחק? מי שצוחק, מי שצוחק אחרון. בזמן שכל אלה התעשרו, אמרו לו טיפש, אתה לא רואה, אנחנו מרוויחים כל יום על הקפה, אלפים, כל יום עולה, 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 ואתה הולך קונה טירס, אתה קונה סוכר, אתה קונה נדלן, טיפש, פה כל הכסף, תשקיע הכל פה. מה קרה בסוף? השקיעו, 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 פתאום הכל נפל, נשארו בלי כלום. ככה קרה דרך אגב בנדלן פה לפני כמה שנים, יש לי איזה חבר, הוא בעל משרד. אני אמרתי לו, תשמע, הכל עומד להתמוטט. אל תקנה יותר מבית שניים, שלא יהיה בבעלותך הרבה בתים, כי במכה הכל התמוטט אתה תמחק. אמרתי את זה לכמה אנשים, רק אחד שמע לי. בזמן שהייתה התמוטטות, היה לו שני בתים. אחד כבר היה בקונטרקט למחירה, ועל הבית השני הוא הפסיד איזה 40-50% מהערך שלו. אבל הוא לא נמחק. הוא היה קטן מאוד בשוק, והוא שרד ונהיה גדול יותר.
והאנשים שהיו טייקונים, שהריחו אותם ב-100 מיליון, 80 מיליון דולר, נמחקו, ברחו מכאן לארץ. אחד אמר לי, השארנו את הכל לבתים, בניינים שהיו בונים, השארנו הכל לבנק, קחו אותם זה, והלכו, לקחו מה שרק יכלו, מכרו את המכוניות, מכרו את הדירה שלהם, זה פה, שם, לקחו מה שיכלו וברחו. שיעור הכל פה נשאר, לא נשאר כלום. כלום לא נשאר. למה? בן אדם קנה בניין ב-10 מיליון, לקח משכנתה, פתאום הערך של הבניין במכה ירד תוך כמה חודשים ל-5 מיליון. למה? עבוד. הבניין שווה חצי ממחיר ההלוואה. איך הוא ישאר? לא שווה לו כבר. אז השאיר להם את זה וברח. בעיה היחידה פה שבשמיים הוא עדיין חייב לגויים את הכסף. זה הבעיה. לגויים מותר להיות חייב, לא? אסור לגנוב מהגויים. ברגע שאתה לקחת הלוואה מגוי, אתה חייב לשלם אותה עד הפרוטה האחרונה, אתה לא יכול לא לשלם. המדינה זה גויים, והדרך אגב המדינה זה גם יהודים. מה זה מדינה? כספי המדינה זה כסף של כולם. זה אתה וההוא והגוי והיהודי והערב, כל מי שנשלם מיסים, זה כספי המדינה. אז כולם ישפטו. כולנו, כן? פטור בדיני אדם, חייב בדיני שמיים. לא, מה פתאום? חייב בדיני אדם. בטח. אסור לגנוב, דיני שמיים זה פשיטה. אסור לגזול מהגוי, בשולחן ערוך כתוב שזה אפילו יותר חמור מלגנוב מיהודי, כי יש בזה, כי יש בזה גם חילול השם. אבל גיגוי נגע בזה? לא, זה שייך לגוי, אסור לך לגנוב לו. אם גוי טעה במחיר, נגיד גוי יש לו מוצר בחנות שווה 20 דולר, בטעות שם עליו 10 דולר. ואתה באת לקופה והוא חייב אותך 10 דולר, לא בעיה שלך, זה טעות של גוי, אין לך חיוב לתקן אותו כי אתה לא אחיו. כתוב אחיך, כל הזמן בתורה כתוב אחיך, אחיך, הכוונה אחיך למצוות. אבל אם אתה בא אלי, עכשיו יש לגוי פה כסף במגירה, ואתה מפותח ולוקח משם כסף, אז אתה גנב לכל דבר. זה איסור מהתורה, זה לא איסור דרבנן, זה מהתורה. לא לשים גוי במקום יהודי בשבת. מי אמר שמותר? אסור. מי אמר שמותר? למה, הוא עובד. מה זאת אומרת? מי אמר שמותר? מה, מותר שגוי יעבוד בשביל יהודי בשבת? אסור. אין שום מטר. באמת? שום מטר. אם יש לך עסק... הוא לא שומר שבת אבל. הכסף לא הולך אליו לבעלים, הולך לגוי. קודם כל הכסף הולך ליהודי, אין כזה דבר שלא הולך לגוי. הולך לגוי. אם זה הולך לגוי, אז שיעשה לגוי, יש כאלה שעושים הסכם מכירה, מוכרים את זה ביום שישי, קונים את זה חזרה יום ראשון, בסדר. אז לפחות מכרו את זה וקנו, מכרו וקנו, בסדר. זה גם קומבינה כזאת. זה כמו מכירת חמץ, פחות או יותר. זה טריק, לא, זה טריק. כשר, אבל איך אומרים בארץ, כשר אבל מסריח, כן? אנחנו באים אבל בן אדם שמאמין בהשם צריך לעשות טריקים עם גוי, כי הוא פוחד שלא יהיה לו מה לאכול. מה, מי שמאמין בהשם אומר, השם אמר אסור לעבוד בשבת, אני ראש קטן, לא עובד בשבת, נגמר. חסר לקשבח הוא כסף, מה, הוא לא יכול לשלוח לי כסף במקור אחר? הוא לא יכול לשלוח לי בששת ימי הבריאה? הוא צריך דווקא בשבת שאני אעשה קומבינות כדי להביא? אבל שיקרוס. אז מה יקרה? איך אני פרנס אותך? אז מה? איך הבן אדם... כמה אנשים קרסו בעסק אחד, ואחר כך השרש בחוי הביא להם עסק פי 100 יותר מכניס? כן, הנה עכשיו... מה גרם? מה גרם שהם התעשרו? בגלל שהביזנס העלוב קרס. אם לא היה קורס, כל החיים הם היו עלובים. בגלל שהביזנס קרס, למשל, אני מכיר אנשים, שאחד אני מכיר, היה לו מסעדה בארץ של שוארמה. מה קרה? פלאפל ושוארמה. נכנס לצרות, הביזנס לא עבד, נהיה לו 150 אלף דולר חובות. נאלץ לברוח מהארץ מפני אנושים, אלה שהוא חייב להם כסף, רוטפים אחריו יום ולילה, בחור צעיר, אז הוא היה לדעתי 25 אולי, הוא ברח מהארץ. יום אחד אני הולך בברוקלין ברחוב, אני פוגש אותו. אני מכיר אותו, הוא בצורה מאוד רחוקה, היה קרוב משפחה שלי, נשוי לאיזה אחד מהקרובות שלנו. ואני מדבר איתו ברחוב, ואני אומר לי, מה אני אעשה פה? באתי לחפש עבודות וזה. אמרתי לו, תלך לקווינס, תיכנס לאחד מהמשרד. נתתי לו שם של משרד, תתחיל לעבוד בנדלן. ייקח לך זמן עד שתראה כסף, אבל זה הענף. אתה בנדלן, תרוויח הרבה כסף. עבודות ככה שאתה מחפש פה, שם, כמה דולרים לשעה, לא תתקדם לכלום. באמת הוא הלך. עבד איזה שנה וחצי במשרד, עלה, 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 עלה. תוך שנתיים פתח לעצמו משרד,
לא עברו עוד שנתיים שלוש, כבר העריכו אותו $130 מיליון. וואט? כן. אז כן, אמיתי. קנה בניין בברוקלין, יש לו דיירים, משלמים לו, קונה אדמות, בונה, מוכר. ביזנס איז בומינג. הבנתם? אז מה קרה? מה גרם? מה גרם שהוא התעשר? מה גרם שהוא נהיה מיליונר עד היום? ההתמוטטות של החנות, שוארמה. אם לא הייתה מתמוטטת החנות, הוא בחיים לא היה מתקדם, הוא היה נשאר כל החיים שלו עבד, ומשלם בקושי את החשבונות, וחייב להוא, והוא דופק לו בדלת, עד יום מותו, אולי. עכשיו, האדם אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לא לעבוד בשבת, מה אני בוס של העולם, אותו הקדוש ברוך הוא שמאכיל אותי, אמר לי בשבת, אל תעבוד, תזהר, אז אני לא עובד, אז הביזנס נסגר, אם אני יכול למכור אותו, אני אמכור אותו, לא, ייסגר בסוף, נו, אז מה יקרה? אז נסגר הביזנס. אז עכשיו אין לך שבועיים שלוש שום הכנסה. אז מה השם יעשה? יריב אותך למוות? ייתן לילדים שלך למות ברעב? לא. אז תעבור תקופה קשה. תעמוד בניסיונות. והקדוש ברוך הוא יגלגל לך עבודה הרבה יותר טובה. וככה זה תמיד. תסתכלו, תבדקו. החשבונות הולכים, אבל... אין שום בעיה. אנשים שהגיעו לחשבונות עצומים, בסוף יצאו מהם ועוד נשארו עשירים. ואלה שהיה להם חסכונות הון, השקיעו אצל מיידוף, אכל להם את כל הכסף. חסכו, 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 נהיו מיליונרים, השקיעו הכל אצל מיידוף, נתן להם 12% ריבית בשנה, מה קרה להם בסוף? יום אחד נמחק הכל. עכשיו תבין, אני לא גדל, עבד, שילם, עבד, שילם, איך אומרים באנגלית? סטרגל, שרד בקושי. העשירים גדלו, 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 כל מה שחסכו מהעסקים שלהם, מיד נתנו למיידוף, קיבלו אחוז על הכסף בחודש ריבית. אז נהיה לו מיליון חסכונות, נתן למיידוף, מיליון מכניס לך $10,000 בלי לעבוד. גדל, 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 אחרי כמה שנים נהיה 2 מיליון. אז עכשיו זה כבר מכניס 20,000, אז זה גודל יותר מהר. עברו עוד כמה שנים, נהיה 3 מיליון, אז עכשיו זה מכניס 30,000. אז מה קרה? אז על הנייר, ממיליון אחרי 20 שנה הוא הגיע נגיד ל5 מיליון. חוץ מהעסק שיש לו, יש לו גם חנות. אז הוא אומר, תראה, אני מסודר, הילדים שלי מסודרים, לכולם יהיה דירה, לכולם יהיה אוטו, אני כבר דאגתי, אני מסודר, ברוך השם. פתאום, נמחק לאפס. עכשיו, מה קורה? הוא בינתיים קנה בתים, הוא משלם משכנתה פה, משכנתה שם, הוא גודל, קנה זה, אז הוא עכשיו פתאום יש לו הוצאות חודשיות, $30,000 בחודש. הוא חי בהתאם, יש לו הכנסה 50,000, בין החנות לבין מיידוף, נכנס לו 50,000, הוא מבזבז 20, 30 הוא שם בצד. פתאום אין לו הכנסה יותר. יש רק את החנות. אבל החנות היא כבר לא מכסה את ה-20,000. אז אין לו מה לאכול פתאום. והחבר שלו העני, הוא עדיין ממשיך אותו דבר, יש לו מה לאכול. והוא מסכן, פתאום צריך למכור במהירות. מוכר את הבית הזה, חונקים אותו. מוכר את הבית הזה, שוחטים אותו. כי כשאתה מוכר מהר, יודעים, אנשים מנצלים את זה ישר. מורידים, כן? מה, אני אספר לכם וזה נסיים. מעשה שהיה בירושלים, היה איזה אחד בחור עשיר, יחסית למונחים של הארץ היה עשיר. יום אחד הוא רואה מודעה בעיתון, בית למחירה בירושלים, דירה גדולה, $200,000. אמנם זה היה לפני שהמחירים הוכפלו, היום, כל בית ששווה היה, דוגמה, 100,000 נהיה 200, של 200 נהיה 400. כן, שקלים. אז היום, תראו מה קרה, הוא הולך, הבחור הזה, הוא הולך לבית הזה, והוא רואה שיש שם יהודי, והוא שואל אותו, תגיד, סליחה שאני שואל אותך, אני כבר הסכים למחיר שלו. אומר לו, תשמע, אני אדם חרדי, אני חייב להיות אגון. אני שואל אותך, שניהם חרדים. הוא אומר לו, תגיד, אני שואל אותך, למה המחיר של הדירה הוא כל כך זול? הרי אתה יודע שהדירה הזאת שווה בקלות $300,000. למה אתה מוכר אותה ב-200,000? אז הוא אומר לו, התחייבתי לשידוך, יש לו איזה בת, והבת שלו לא בדיוק מיס יוניברס, ולא היה עליה קופצים, וסוף סוף איזה מישהו הסכים להתחתן עם הבת שלו, והוא כבר פוחד שהיא תעבור עוד כמה שנים, ואז בכלל אף אחד לא ידבר איתה, כי כבר תהיה מבוגרת, אצל החרדים מחפשים אישה שתביא ילדים, לא רק אחד שבגיל 40 רק מסכימה להתחתן, כן? זה לא כמו עולם החילוני. הייתה ברודו, נסעה לפה, קוסטריקה, בגיל 40 נזכרה, בגיל 40 היא נזכרה שצריך גם להתחתן ולהביא ילדים, ואז לפעמים כבר מאוחר מדי, כן? בקיצור, אז מה הבן אדם הזה? הוא היה בלחץ, הוא התחייב, והוא אמר, אין ברירה, אני חייב למכור את הדירה שלי, לתת את הזה.
עכשיו, היהודי החרדי הזה שבא לקנות ממנו, הוא אומר לו, ואין לך שום חסכונות, שום כלום, חוץ מהדירה, הוא אומר לו, יש לי חסכונות, אבל זה לא משתחרר עכשיו, זה רק משתחרר עוד שנה. אז הוא אמר לו, תשמע, אני לא יכול לקנות ממך את הדירה הזאת ב-200 אלף, אני לא מרגיש שזה הגון לנצל אותך שאתה בלחץ. אני נותן לך עכשיו את ה-200 אלף דולר האלה, הלוואה, אומר לו, כמה שאתה צריך וזה, לחתונה, לבת, לדירה, שהתחייבת חצי דירה, קח את הכסף הזה, שישתחרר לך הכסף, תשלם לי. לא בלחץ, נתן לו הלוואה לבן אדם זר. כן. נתן לו הלוואה בלי ריבית. לא מפחד. לא. אמר לו, אני נותן לך את ההלוואה, כי אני לא רוצה שאתה תמכור את הדירה הזאת ב-100 אלף דולר הפסד לאנשים אחרים. זה הצדיק. איפה יש כאלה אנשים? אדם אחר היה אומר, טוב, מה, אני לא גנב, אני לא אמרתי לו למכור את זה ב-200 אלף, הוא מוכר, אני אשם? אני מחפש מציאות. זה היה לו לב, אמר, מה, אני אנצל עכשיו יהודי בצרה שמסיין יפסיד שליש מערך הבית שלו בגלל שהוא בלחץ עכשיו שהבת שלו במצוקה לשידוך? אז הוא הלווה לו את הכסף. במעשה שהרב זילבר שאין פרסם את המעשה הזה, בכמה שנים קראתי את זה. לא סתם זה הגיע לספר. מעשים כאלה שהם נדירים, זה מגיע לכסף. למשל, השבוע שמעתי מעשה, טוב, אצל החילונים יש מעשים דומים לפעמים. למשל, היה משחק לנערים, כדורגל, ואחד מהם הכשילו אותו ברחבה, השופט שרק פנדל. אז הילד קם, ילד בן 12, ורץ לשופט, אמר, לא נכון, לא הכשילו אותי, אני נפלתי לבד. והיה שופט עמום, בחיים שלו, בקריירה שלו, הוא לא ראה כזה דבר. שהוא נותן פנדל לשחקן, והשחקן בא אומר, לא היה. אז אמר, אז אני ראיתי, תשמעו טוב, מרוב שזה היה דבר נדיר, זה אפילו הגיע לעיתון חרדי, המעשה הזה, כן. אז עכשיו מה שמצחיק, שאני קורא את הכתבה, מה אני רואה שכתוב שם? שאחד המאמן של הקבוצה היריבה אמר, חייבים לתת לילד הזה פרס. מה זאת אומרת? ממשרד הספורט, החינוך, לא יודע בדיוק מה, איזה מגן, איזה משהו על המעשה שהוא עשה. רוב שהתפעלו שזה קורה פעם ב-50 שנה, כזה דבר, אבל אתה בא אצל הילדים החרדים בישיבה, כל ילד שני הוא כזה, מה? זה לא שלי, הוא לא נוגע. זה אתה עשית, לא אני. זה לא שלי, זה הוא. זה נותן קרד, הוא לא משקר. הוא אומר לו, תגיד, מי זה? למשל, אני שואל את הילד שלי, תגיד, אתה הילד הכי חכם בכיתה? הוא אומר לי, לא. יש שניים לפחות יותר חכמים ממני. הרי ילד רגיל רוצה להשוויץ, להגיד שהוא הכי חכם. מה הוא אומר? כן, אני הכי חכם. הוא מביא ציונים טובים. לפי הציונים שלו הייתי בטוח, שהוא מספר אחד. הוא אומר, יש שניים יותר חכמים ממני, יותר... הבנתם? למה? כי הם מחנכים אותם ליושר. מדבר שקר תרחק. כשאתה גודל עם זה מגיל אפס, כמובן, תראו, יש אנשים שהם באו לעולם כדי לתקן את מידת היושר, אז יש להם יצר הרע חזק לרמאויות, לשקרים, לגנבות. זה כבר מעשה חריג. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גלגל אותך עם התאוות האלה, אז קשה מאוד להחזיק בניסיונות. אבל אדם רגיל, מחנכים אותו בחינוך חרדי טוב, ויש לו הורי אב שנותן לו דוגמה אישית, והורי הרב שלו אף פעם לא משקר, וכל החברים בכיתה כולם צדיקים, והם לא משקרים, והם גונדלים בצורה כזאת לפי התורה, אז הוא גם יהיה כזה. אבל לפעמים רואים אדם חילוני, שזה הטבע שלו, היושר. הוא אפילו לא, הוא 100%, אתה תתן לו עכשיו שקית מלאה יעלומים, תגיד לו תעביר את זה למישהו, לא יפתח לראות אפילו. למה? זה האופי שלו, זה הטבע שלו, הוא לא בא לעולם לתקן את מידת הגזל. אז אין לו תאווה לגנוב. להפך, יש לך היום חילונים שאם הוא ייאלץ לגנוב נאמר, הוא לא ישן בלילות יותר מייסורי מצפון. הוא לא ישן. אתם שומעים? למה? למה הוא לא ישן? בגלל שבמידה הזאת הוא מתוקן כל כך שהוא מעוות את הדין, זה גורם לו לסבל. כמו למשל חרדי שיאלץ לחלל שבת, זה ישרוף לו את הלב. לא, להרבה זמן. וואו, התקעתי בכביש, נאלצתי לחלל שבת, נגיד החורף,
ועוד כמה דקות שבת ופקקים, ואומר, טוב, מה אני אעשה? אני אגיע 5 דקות אחרי כניסת שמה, אני אשאר עכשיו באמצע הכביש כל השבת, אישה, ילדים, זה קורה, יש ניסיונות, אנשים נכשלים. אבל שהוא כבר מגיע הביתה, כל השבת הלכה לו, כבר כל השבוע הוא מדוכא, מיואש, למה? חילל שבת 5 דקות. אז מה רואים? אז החילוני אין לו ערך לשבת, הוא לא מכיר בשבת בכלל, זה בשבילו יום רגיל, יום פיקניק. אבל אם המידה שלו יושר, נגיד שהוא מצטיין במידת היושר, ואתה תאלץ אותו לגנוב, תראה איך הוא סובל. יש להם עולם הבא? מי שמחלל שבת אין לו עולם הבא. כתוב, ונחרטה הנפש האם ישראל. שומעים? אני אתן לכם דוגמה. הרב אורי זוהר שאל, הרב אורי זוהר שאל, את אחד מגדולי הדור, כבר לא זוכר מי זה היה, פעם זכרתי, אמר לו, תגיד, אני בא למקום של חילונים, וכולם רוצים לדבר איתו כשחקן קולנוע לשעבר. אז הוא אומר, איך אני יודע במי להשקיע את כמה דקות שיש לי אחרי ההרצאה, נגיד 10 דקות, רבע שעה, ויש 20. איך אני יודע עם מי לדבר כדי לסגור אותו שיתחיל לשמור מצוות? תן לי איזה עצה. אז הוא אמר לו, אצל החילונים, איך אתה תדע מי איש אמת ומי לא? הרי הרבה מהחילונים הם לא שומרים מצוות כך שאין להם מושג מה זה התורה. לא בגלל שהם לא אנשי אמת. בדברים אחרים הם כן אנשי אמת. הוא אומר, אלה שרואים עיוות של הצדק וצועקים ומפריע להם, על אלה תתביית. לדוגמה, נתן 2 דוגמאות, שמעתי אותו במו אוזניים, מספר את זה פעם. הוא נתן לו 2 דוגמאות, אומר, למשל, חייל חילוני בצבא שרואה שזורקים אוכל לפח וכואב לו והוא מוחה, זה סימן שיש לו מצפון והנשמה שלו היא טובה. דבר איתו שעה, הוכחות שהתורה עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך יותר לדבר, הוא כבר יחזור בתשובה לבד. למה? כי כשהוא רואה משהו שבעיניו הוא מבין שזה עיוות, הוא צועק, הוא לא יושב אדיש. שורף לו את המצפון. אז אחד כזה המצפון שלו חי ועדיין לא מת, אז ברגע שתראה לו מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל, מיליונים של שנים אין לו מעבד על זה, והוא נחשב כגוי לכל דבר, הוא יראה כזה דבר כתוב בתורה, הוא ישתגע. יגיד, מה? אני יותר גרוע ממחבל בעיני השם, בגלל שאני מחלל שבת? יישרף לו המצפון, איך הוא יכול לחיות עם עצמו ככה? מיד, הוא נהיה שומר שבת. לעומת זאת אחד שאין לו מצפון. בעולם החילוני, בלי קשר לדעת. רומס את החברים שלו, כפוי טובה, תוקע להם סכין בגב, עולה למעלה על ידי שמוריד אחרים והורס להם את החיים, הולך עם האישה של החבר שלו, זה חלאת המין האנושי. אז אחד כזה יעזור משהו שתוכיח לו שהתורה מן השמיים? המצפון שלו מת. בדברים שהוא מבין שזה רע הוא ממשיך. זה לא מזיז לו. אז מה יזיז? אז עכשיו הוא גם גילה של חלל שבת זה רע. אז מה קרה? הוא גם ידע שלרצוח זה רע. הוא ידע שגם לאנוס זה רע. הוא ידע שגם לשדות מסכנים זה רע, והוא עושה את זה בשיטה. אז עכשיו הוא גם חלל שבת, מה אכפת לו? הבנתם את הנקודה. אז לכן, כשאתה רואה לפעמים אנשים הולכים מפגינים, אכפת להם, עוזבים את העבודה, מפגינים על שחיתות בממשלה, על כל מיני דברים שאתה רואה בארץ, לפעמים מפגינים, על כל מיני דברים שהם לא אגונים, לא צודקים. מה אתה רואה? אלה אנשים שברגע שאתה מוכיח להם את האמת, אתה לא צריך יותר להשקיע בהם, הם כבר ירדפו לחפש את שער האמת. רק צריך להוכיח להם שהתורה מן השם. יהי רצון שנזכה אנחנו תמיד לחיות בתוך האמת. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.